אהלן, בוקר טוב, יום שלישי היום, אני כרגע בדרך ל... רגע. זהו, אז אני בדרך לבני ברק לאסוף את הסקייט, ואז אני הולך לעשות נסיעה קצרה. בדרך אני אצור אצל ארקדי, נעשה נסיעה באופני דן, בעוד נתיב שיש פה ליד הבית. נחנוך את הסקייט אחרי תיקון, שהוא חזר לעצמו. אז יאללה, התחל! הכי טובה לנסות את הסקייט, את הסוללה והכל זה באופני דן, בנתיב החדש של האופניים. יש את החלק החדש שבנו בראשון שמתחבר לחלק שנסעתי פעם שעברה. בעצם זה החלק הזה, אז יאללה, תהנו. יאללה, נחזור בחזרה, ניסע עד הסוף לכיוון השני, נראה עד איפה זה מגיע. תחשבו שעם הנתיב הזה אני יכול להגיע מראשון עד תל אביב, דרך חולון, דרך בת ים, לא, אין צורך באוטו, לנסוע על איזה כלי חשמלי כזה. קבלו, יש פה עמדה לטיפול באופניים וכאלה. יש פה בעצם משאבה. אדיר. חבר, מנפח גלגלים, מפתחות, כל מפתח שתסתרכו בדרך, יש פה. איזה אדיר.
וואו, איך התגעגעתי לזה. ועוד עם נתיבים כאלה, פה קרוב לבית, כשיפתחו את החלק ההוא, אני אעשה את זה בשמותו. אדיר, אפשר יהיה לעשות סשנים גדולים עם הרבה חבר'ה וכאלה. זה נה, עכשיו הביתה. וואו.